התקשורת ממאנת לפרסם מקרי התאבדות של אזרחים וגם של חיילים, אבל רק החודש קרו 5 מקרי התאבדות מצערים של חיילי צה"ל. הערב תתקיים צעדה בתל אביב להעלאת המודעות למניעת מקרי ההתאבדות. שלום לורד דולב מעמותת בשביל החיים. שלום רב. שלום, ערב טוב. אז את בעצם הגעת לנושא הזה כי את חווית מקרה באמת כואב, טרגי ומצער כשבנך, כשהוא היה בצבא, התאבד. את ספרי לנו על, על מה שקרה. רן, בני האמצעי, 7 חודשים לפני השחרור, שם קץ לחייו. משום מקום, הוא התגייס עם מוטיבציה, הוא שרת ברצון, הוא נהנה מהשירות, הוא כבר דיבר על השחרור, על התוכניות שלו. בחודשים האחרונים הוא עבר לתפקיד אחר, מרצונו, בהסכמתו, וגילה שזה לא מה שהוא חשב. זה דברים שהוא בעצמו שיתף אותנו. לדבריו, זה השפיע עליו באופן שהוא אמר, דברים שנהניתי מהם פעם, עכשיו אני לא נהנה מהם, אני לא יודע מה קורה לי. אני לא הבנתי. כשהוא אמר לי את המשפטים האלה, ויותר מזה, הוא אמר, עד כדי כך חשבתי לעשות לעצמי משהו, הוא ראה שאני נבהלת מהמשפט הזה, אבל זה עבר לי. אני ביקשתי ממנו לדבר עם הקב"ן, חשבתי לתומי שהדבר יסתדר. הוא ילך וידבר, ודברים יסתדרו. ובאמת הוא הביע רצון ואמר שהוא כבר ביקש. המפקד שלו לא הגיש את הבקשה ולא דאג לזה. 10 ימים אחרי השיחה הזו, הוא השתמש בנשק שלו, בחדר שלו, בבית. 6.5 שנים מאז, היריעה עדיין מהדהדת בראשי. היינו כולנו בבית. והיינו צריכים להמשיך את חיינו מאז, בלעדיו. קודם כל, משתתפת בצערך, באמת מאוד קשה. זה הביא אותך לעמותה בשביל החיים. ואני שואלת מה אפשר, איך אפשר לעזור, באיזה אופן, האם זה מודעות, האם זה עוד תקציבים, מה הדברים שאתם שמים לנגד עיניכם? הדבר הראשון זה לעורר את המודעות, שאנשים ידעו, שיבינו את הנושא הזה. אני מודה ומתוודה, כשרן אמר את מה שהוא אמר, אני לא הבנתי. אני לא הבנתי שהמילים האלה יכולות להפוך למעשה. אני לא חשבתי על זה שיש לו נשק בחדר. אני ממש הייתי חסרת ידע בנושא, ולא כל כך באשמתי. זה נושא שלא דיברו עליו. אני מדברת על 6 שנים אחורה, מאז בזכות העמותה בשביל החיים, שישנם אנשים שפועלים בימים ולילות כדי לעורר את העשייה בנושא. אבל זה, ורד, גם היום באיזשהו מקום התקשורת לא מפרסמת מקרי התאבדות כדי אולי לא לעודד עוד מקרים כאלה. זה נושא שלא נמצא על סדר היום. רק החודש 5 חיילים שמו קץ לחייהם. איך באמת אפשר להביא את זה למודעות אם זה מין כזה נושא שאנחנו מפחדים להתעסק בו? יש פחד לגעת ולהגיד את המילה. אני למשל, מהרגע הראשון, לא השקעתי בכלל אנרגיות להסתיר את המעשה, להגיד דברים כאילו שהוא, אמרו לי, למה את אומרת שהוא התאבד? אולי הוא שיחק עם הנשק, אולי הוא רק חשב, אבל לא באמת עשה. אמרתי, זה מה שהוא עשה. הוא אמר שהייתה לו מחשבה כזאת.
ואני לא מפחדת להגיד את זה, וחשוב מאוד שאם זה הורים, אם זה אנשי חינוך, שישמעו אמירות מהסוג הזה מתלמידים או מילדים שלהם פרטיים, שיבינו את המשמעות. שיהיו ערנים. ואת מסתכלת אחרת על מקרי התאבדות שקורים אחרי שיש תופעה של דיכאון קליני שהוא מוכר ומטופל במשך הרבה זמן ופשוט הבן אדם לא יכול לשאת יותר את חייו, לבין מקרים של אולי איזשהו דיכאון זמני, דיכאון חולף או איזשהו רגע של חולשה? כן, זו נקודה מאוד חשובה. ישנם אנשים ששנים במצבי דיכאון כאלה ואחרים והם לא יהיו אובדנים ולא ישימו קץ לחיים וימשיכו. וישנם ילדים, במיוחד זה מאוד... דווקא אלה שאין עליהם נורות עזרה, כן, דווקא אלה שלא אי אפשר לצפות. ילדים הכי נורמטיביים שפתאום נקלעים לאיזשהו משבר וצריכים את העזרה, צריכים מישהו שיראה להם שיש אור בקצה החשיכה, בקצה המנהרה, כמו שאומרים. ואם אין מודעות לאמירות האלה, להתנהגויות המאוד מסוימות שהם פתאום... כמו מה? אם אנחנו ככה יכולים ברגע? לדוגמה, אצל רן, ממש בשבועיים שלושה האחרונים, זאת אומרת, כל האירוע היה חודש, אולי חמישה שבועות, שבמהלכם זה התחיל שאני שמתי לב שהוא קצת שקט מהרגיל, אבל הוא לא הסתגר בחדר, הוא לא שכב במיטה ולא קם, הוא תפקד, הוא יצא, הוא נפגש עם חברים, הוא עשה את תפקידו בצבא בצורה טובה, לפי מה שהבנתי. אף אחד לא שם לב. חוץ מבאמת חוכמה בדיעבד ש... הצלחנו לקשר בין בין הדברים. אני חושבת שאם היינו קצת יותר מכירים את הנושא, גם בצבא לא מכירים מספיק את הנושא? בשנים האחרונות יותר. אני יודעת שיש עבודה בנושא שנעשית. גם באזרחות יש הרבה עבודה בבתי ספר ש... מנסים לעשות, ועוד כן. פעם אני שוב מזכירה את העמותה שמאוד מאוד פעלה ופועלת. אולי גם תזכירי את התהלוכה היום, את הצעדה למי שרוצה להגיע. כן, התוכנית הלאומית למניעת אובדנות, שזה הבייבי של העמותה. היום, לקראת יום השנה הבינלאומי למניעת אובדנות, מתקיימת תהלוכה, זו השנה השישית. בתל אביב. מאיפה הצעדה יוצאת? הצעדה יוצאת מבית אריאלה, ההתכנסות בשעה 7, לאחר הצעדה תהיה עצרת. אוקיי. לאנשים שקשורים ולאנשים שרוצים לעזור. כן, ורד עולב, תודה רבה לך, גם שהגעת אלינו וגם על ההעלאה של הנושא הכל כך חשוב הזה למודעות. תודה רבה. בבקשה.